הופה, פבוריטה, אני צריך מיינקראפט. מה קורה סטטיקים? גרנו בגיטר. יוטיוב. זה לא שווה. יש לך 21 החוצה, צריך להטיל. אני לא צריך. תראה, הוא מוכן לתת הסטון? כן. למה גיטר פה? דבר בקומה, במה שומעים אותך. קיצור, בוא נחזור סטון ביוטיוב. הנה פה שפנדר ותמות המת. אתה יודע שתמיד אצלך הריבוע זה נראה כאילו זה מציאותי ואצלי זה נראה לא טוב. זה? זה נראה כאילו... התכוונת לזה נכון. אצלי גורם אצלי זה תמיד מתפרק האדום, זה קצת ימין. אני יודע. שנייה. זה היה סטון קצר. טוב, אני אמרתי, אל תעצבנו עושים, יאללה ביי. ואני אמרתי לו, קיצור, זה הכל מה שהיה. אוקיי, זה בסטון, זהו זה, ביי ביי, יאללה ביי.